כשחושבים על ונציה, מיד עולות בעיני רוחנו תמונות התעלות, הגשרים, הסמטאות הציוריות והמוזיאונים. וכן, גם הרבה מאוד תיירים. בכל זאת, מדובר באחת תיירים הפופולריות והמפורסמות בתבל. אבל מאחורי כל היופי הזה, מסתתרת מציאות חסרת תקדים, אגומה מעט. ליתר דיוק, מסתתרים אנשים, תושבים, שמרגישים שכבשו להם את העיר. צ'או. צ'או. ניקולאו סרדי, בן 41, גר עם זוגתו נדיה ושני ילדיהם בדירה צנועה במרכז העיר העתיקה. את הדירה לא רכש, גם לא שכר, הוא פלש אליה. ממש כך. למעשה הוא עומד בראש קבוצה המסייעת לתושבי ונציה לפלוש לבתים נטושים. התופעה הזאת צמחה בעת האחרונה בעקבות השתלטות התיירים על העיר והעלייה הבלתי נסבלת בשכר הדירה. Tourism is going to kill the social housing in Venice. You can earn much, much money to transform your house in Airbnb than getting in a rent for the citizen. For example, a rent for a citizen could take to the owner 1,200 euro in a month. You can earn the same amount in a week. המשכורת הצנועה של ניקולה, כמו של רבים מתושבי העיר העתיקה, אינה מספיקה לשלם שכר דירה. אחת לכמה חודשים הוא מקבל צו פינוי, מגייס כמה חברים ומקבל דחייה. לא אידיאלי, אבל כל עוד יש כסף להניח ברוסקטות על השולחן, הוא לא מתלונן. Thank you, sir. Nice day. למרבה האירוניה, הוא מתפרנס מתיירות. עובד בדוכן מזכרות בכיכר סן מרקו, מקפיד לחייך ולשרת בסבלנות כל תייר ותייר. אם תרצו, הקונפליקט של ונציה באדם אחד. These houses could give a new life in Venice that is not life only for tourism, but we could live together, tourists and citizens. But tourism take much, much money than the citizens. המספרים אינם משאירים מקום לפרשנות. ונציה סובלת מהגירה שלילית מסיבית. לאחר מלחמת העולם השנייה חיו בעיר העתיקה כ-170 אלף תושבים. כיום מדובר בקצת יותר מ-50 אלף. לפחות לפי מה שמספרים לנו כאן, הגורם המרכזי הוא תיירות היתר. האוכלוסייה מזדקנת, הצעירים בורחים, ומי שנשאר בעיר נושא בנטל ונאלץ לשלם מיסים גבוהים ולממן את הטיפול היקר בתיירות. ניקיון, תחזוקה, אבטחה, הוצאות עצומות לעיר קטנה יחסית. תוסיפו לכל אלה את שינוע הסחורות שעולה הרבה יותר בשל העובדה שאין פה כבישים, את סטנדרט שיפוץ המבנים המחמיר הנהוג כאן ואת העבודות למניעת שקיעת העיר, ותקבלו חתיכת חשבון. Da settembre entrerà in vigore una nuova misura, si chiama contributo di accesso, e quindi si chiederà al turista giornaliero, al day tripper, di lasciare alla città un contributo con il quale noi andremo a finanziare parte di questo servizio di pulizia della città e anche la manutenzione della città, abbassando il costo che grava oggi sulle spalle dei veneziani. 30 מיליון תיירים מגיעים בכל שנה לעיר העתיקה של ונציה. אזור שבסך הכל השטח הכולל שלו הוא משהו כמו 6-7 קילומטרים רבועים. וחיים בו 55 אלף תושבים. 30 מיליון תיירים מסתערים על המקום הקטן הזה. ג'ובאני לומינה פגשנו בקצה העיר, הרחק מהמולת התיירים. ג'ובאני חבר בארגון דור שנות ה-90, קבוצה של צעירים הדורשים להחזיר את העיר לתושבים ומוחים על אוזלת ידה של העירייה. There's no control over it. I mean, there's too many people. And 2 years ago, there was a few pictures which shows an old lady which is going in a direction, in a small street. On the opposite direction, like 100 people, and she cannot even walk. She cannot even reach her final point.
private transportation is also a problem because the rides are not simply not affordable for the local people. ג'ובאני מוביל אותנו לאחד הרחובות היחידים שבהם אפשר למצוא חנויות שלא מוכרים בהם מגנטים ומסכות. הרבה עסקים מקומיים נסגרו, מספר לנו, ובמקומם נפתחו חנויות מזכרות ודוכני מזון יקרים. התושבים נאלצים להרחיק רק כדי לקנות מוצרים בסיסיים במחיר שפוי. Some local people are also involved in the problem because they own houses, they prefer to rent it to the tourists, they get money from that. So it's an internal problem. It's not Venetian against tourists. It's also Venetian against Venetians, you know. ג'ני כנראה האוסטרלית היחידה שיכולה להתהדר בתואר גונדולרית. Now stand up straight. You're in Venice, so the only important thing is that you look good. The only important thing is not to fall to the water because my passport is here and my phone is over there. You have to look good as you do. היא מתגוררת בוונציה כבר 30 שנה, וכיום מדריכת תיירים להשיט את כלי התחבורה השימושי ביותר בעיר. היא חלק מקבוצה של 20 נשים גונדולריות, והן תורמות חלק נכבד מההכנסות לתמיכה בספורט נשים. Okay, you got that? Yeah, I got it. If you're in a rush, we can leave it like this. It's okay. So we can do don't it. Don't try and get out of it because you're nervous. No. You got me. You got me. ג'ן מסכימה שהתיירות פוגעת בעיר, אבל אינה חושבת שהבעיה היא התיירים. I think that in terms of ruining the city, that can only be put on mismanagement, which is the Venetians' responsibility to manage the city correctly. So I don't think we can blame it on tourists or anything like that. I see tourism as a resource, not something negative. Ladies and gentlemen, ciao! Welcome to my home, the extraordinary Venice. כבר כמה שנים שעיריית ונציה מנסה למצוא את האיזון בין הרצון להמשיך ולקבל תיירים ובין הצורך להגן על התושבים ועל העיר עצמה. You're welcome to kiss your beloved ones whenever you want. Just don't stop in the middle of a bridge. You'll make me miss my water bus. טוב, אז כל מי שהיה בוונציה יודע שהדרך הכי יעילה להסתובב כאן היא או ברגל או באמצעות אוטובוסים, אוטובוסים על המים כמובן. אז אנחנו נמצאים כאן כבר משהו כמו רבע שעה בתור, וזה יום יחסית לא עמוס. אז אחרי חצי שעה של המתנה הצלחנו להידחק לאחת הסירות. זה לא כל כך נוח, לא ממש נעים. זו כרגע הדרך היחידה להתנייד בוונציה. תיירות הייתה ונשארה מקור ההכנסה העיקרי כאן, אבל לכולם ברור שהעסק כבר יצא משליטה. אין עוד עיר בעולם שהיחס בין תיירים לתושבים בה גבוה כל כך. מלבד העלייה בשכר הדירה והצפיפות, המקומיים מרגישים שהם האורחים, והעיר היא הפכה למעין פארק שעשועים אחד גדול. È una città molto molto piccola, con vie molto strette, e quindi un turismo di massa è un problema. anche per la gente che ci vive qua a Venezia. העירייה ניסתה ומנסה לבסט את כמות התיירים, היא הגבילה את מספר חדרי המלון האפשריים, הפרידה בכמה מוקדים את תנועת התיירים מתנועת המקומיים, סגרה רחובות, ואפילו ניסתה לסגור את שערי העיר העתיקה. The major thought of sorry. It's like a story, it's a funny story, because the gate was put not at the beginning of the entrance, so just inside the city. So the people could not pass through the gate, it goes another way. So... Come amministrazioni locali non abbiamo il potere di intervenire, servirebbe una norma del governo nazionale che dica basta, che è una ricchezza, da un lato, perché senza turismo penso che tanta città non avrebbe di che vivere, dall'altra parte è un fenomeno che va regolato. מעבר להגירה השלילית ולהשפעה על מחירי הנדלן, לתיירות יתר יש עוד השלכות, וכאן דווקא רשמה ונציה הצלחה.
מדובר באותם תיירים שאינם מכבדים את חוקי העיר ואת העבר שלה ופורקים כל עול. בהשתקרות, בהטלת מימיהם לתעלה, והתחביב הנפוץ ביותר, קפיצה מגשרים. per le strade e fa i suoi bisogni nelle calli. Tanti giovani non hanno rispetto per questa città, che è una città molto antica, è il suo valore, e quindi dovrebbero andare altre parti. Qui a Venezia deve venire gente che ha un po' di cultura, che apprezza la città e che la vive per quello che è. לא מכבר יצא לדרך קמפיין Respect Venice, כבד את ונציה. הוא נועד להפעיל יד קשה כלפי תיירים שיפרו את הכללים. מי שיגיע לעיר בוודאי ישים לב לצוותי מתנדבים, לבושים אפודים, בידיהם חוברת הנחיות לתייר. בסמכותם לקנוס, לגרש ולהעביר מידע למשטרה על כל תקרית חריגה. מצלמות טלוויזיה הן פחות הקטע שלהם. ונציה הוקמה לפני קצת יותר מ-1500 שנה, ומיד נקרא עיניים. נפוליון לא עמד בפיתוי וכבש אותה, סוחרים, בני אצולה ואומנים נערו אליה בהמוניהם. העיר הפכה למרכז שעשועים וחטאים, מה שהרגיז לא פעם את הוותיקן. שייקספיר, שאב ממנה השראה, אחד מבניה המפורסמים, היה קזנובה. צריך לחשוב על זה שוונציה זה של כל העולם. וונציה נבנתה מלכתחילה בדיוק בצורה הזאת כדי לארח את כל האנשים האלה. אז ברגע שהיא מארחת אותם, אני לא מבינה איפה נמצאת פה הבעיה. אביבית חג'בי חיה בוונציה כבר 8 שנים ומנהלת חברת תיירות. ולא, היא ממש לא מוטרדת מנחילי המבקרים, ולוקחת אותנו למוזיאון סן מרקו להראות לנו שתיירים היו בוונציה הבא המוניהם מאז ומעולם. בבקשה. תסתכל איך וונציה הייתה מפוצצת אנשים. תסתכל, אין מקום לעבור פה. כל האזור הזה, תסתכלו איך הוא מפוצץ. כל האזור מההתחלה ועד הסוף. בכל הכבוד לעבר, הוונציאנים מסתכלים על העתיד, והוא קצת מפחיד. חברות הלואו-קוסט, תעשיית המלונאות האלטרנטיבית וגם השוק הסיני שהולך ונפתח צפויים להמשיך ולהגדיל את נפח המבקרים. על פי התחזיות, בתוך כמה עשורים יזרמו לוונציה 50 מיליון תיירים בכל שנה. נכון, המקומיים כאן זקוקים לתיירים ורוצים בהם, אבל אם אפשר להשאיר גם להם פיסה קטנה מכל היופי הזה, בכל זאת, הרי זה הבית שלהם. בפרק הבא, דוברובניק. It disgusts us. It's beyond belief. It's like living in the middle of Disneyland. This is a small city. You bring in a few hundred people and it feels busy, so. Very few people live in the old town. Used to be 4,000. Back in 20, you said 9 years ago, then it was 2,000. Then it was around 2,000. It's been dropping constantly for some time now.